שלום, אני דוקטור אלווירה לאוטמן, מומחית למחלות עיניים ורשתית. אנחנו ממשיכים בסדרת הסרטונים שלנו על ניוון מקולה רגילי. בסרטון זה נציג את אפשרויות הטיפול במחלה. אם הובחנתם עם ניוון מקולרי יבש בשלב מוקדם, שמתבטא בנקודות דרוזן צהבבות בודדות במרכז הרשתית, לרוב צפויה התקדמות איטית של המחלה בשנים הבאות. בשלב בינוני או חמור של המחלה, ההידרדרות הצפויה בראייה תהיה מהירה יותר. לא נמצאה עדיין תרופה לטיפול בניוון מקולרי יבש, אולם צריכה של תוסף תזונה המכיל ויטמינים ונוגדי חינצון הוכחה כמועילה לעיכוב התקדמות המחלה. בניוון מקולרי רטוב, לעומת זאת, הוכחה יעילותן של התרופות מקבוצת נוגדי VEGF הניתנות בהזרקת תוך עינית. טיפול בנוגדי VEGF עוזר להפחית את מספר כלי הדם הלא תקינים ברשתית ומעט את הדליפה מכלי הדם. ככל שההזרקות ניתנות בסמוך לאבחון המחלה, הסיכויים להצלחת הטיפול גבוהים יותר. מחקרים מראים כי תזונה בריאה היא הגורם השני בחשיבותו, אחרי הפסקת עישון סיגריות, בהאטת ההתקדמות של ניוון מקולה רגילי. ההמלצה הכללית היא להקפיד על תזונה ים תיכונית, ובעיקר דגים, שהוכחה כמועילה ביותר. כמו כן מומלץ להשאיר את התזונה בנוגדי החמצון, לוטאין וזאקסנטין, המצויים בכמויות גבוהות בירקות עליים ירוקים, ירקות צהובים ופירות. עד כאן להפעם. בסרטון הבא, דוקטור דורינה קלש תעסוק בהתמודדות היומיומית ובחיים לצד המחלה. מדוע חשוב להתמיד בהזרקות התוך-עיניות? כיצד ניתן להתאים את הסביבה הביתית כשהראייה נפגעת? תשובות בסרטון המלא. נתראה.